בסדר, יופי. שלום לכולם וברוכים הבאים לפרק נוסף של פודקאסט החרטום. נמצא איתי אדם משכמו ומעלה, שחלטן, משכיל ומלומד, וכרגע מרצה בתחום ה... תוכנה. תחום המה? תחום התוכנה. תחום התוכנה, אוקיי. אז זה מקובל עליי, נתנאל סדגי, נכון? טוב, וואי, אתה נראה לי, אתה מיחידי הסגולה שביטו אותו נכון, כל הכבוד. תודה רבה, זה, אתה יודע, אני מרצה לספרות אנגלית, אני שקל, אני כבד, אחי. ראיתי גדולים ממך מפלים בזה. מאוד עצוב, עובדה עצובה ממש מעיבה על ההשקפה שלי כלפי העולם, אבל לא באמת. אז באמת תענוג לי לארח אותך בפודקאסט שלי, באמת ממש בכורה עולמית, מחבר חשוב, יצירתי, חדשני, שמעטים או שלא מעטים, אני לא יודע, שמעו עליו. בתור מחבר, אבל אני רוצה שתשיג את עצמך בפני הקהל, קהל החסידים שלי, סתם. אני כבר מתרגש. אז אלן חברים, אני נתנאל סדגי, כמו שהוא אמר, כמו שהוא הציג עד עכשיו. לפני הכל אני חייב לומר שאני מתרגש בטירוף, כי זו פעם ראשונה שאני מתראיין, פעם ראשונה שמביאים אותי כסלב מקומי לכל איקס אנשים שמכירים את הספר, מביאים אותי בתור אדם שנועד להתראיין. אז קודם כל מתרגש בטירוף. אם אתם שומעים אותי מגמגם, בוכה וכן הלאה במהלך התוכנית, אנא הבנתכם. ועכשיו נחזור באמת להיכרות. אז אני כרגע, אני בן 29, נשוי פלוס אחד, כמו שאמרתי, מרצה ב... מכללת אשקלון כרגע, ככל הנראה מתרחב בשנה הבאה. ובאמת, אני כתבתי, אני בשנה האחרונה, הוצאתי ספר פנטזיה, שנקרא על ציפורים, עצים ואבנים, שהוא של סדרת מוכי גורל, או ספר הראשון בסדרה. וזהו, חוץ מזה, אני אוהב טיולים ארוכים לאורך החוף. וכן הלאה. זהו בעיקרון. אני אוהב לצפות בזריחה, ואני אוהב מילקשייק בנים. לחלוטין. מחפש זוגיות לא רצינית ולא באמת. אוהב לאחוז ידיים ולשתות יין. זה נשמע כאילו אתה קראת את הביו של הטינדר שלי. לא. חברים, אני לא באמת אוהב טיולים לאורך החוף, אני נשוי באושר, וכל החלק הזה כמובן לא להתייחס ברצינות. יאללה. באושר וביושר, ביושר גם. באושר, באושר, ביושר ובהושר. בהושר, וואו, זה רמה אחרת. טוב, באמת אפשר להתנוצץ בכיף, אין לי בעיה אפילו בשידור החי. אני יכול לקצוץ, אתה יודע, כמה שאתה רוצה את השידור, להוציא דברים לא רלוונטיים, אבל אני משאיר את זה בפנים, אפילו את ההסבר שלי. אני סומך עליך, כנראה שאתה הרבה יותר מנוסה ממני בדבר הזה, אני סומך עליך, לערוך את זה, מה שנראה לך רלוונטי, מה שנראה לך מצחיק ומה שלא. לא נראה לי שאני צריך לצנזר כלום, אפילו לא את העובדה שאמרתי, לא נראה לי שאני אצטרך לצנזר כלום, ואת העובדה שניסיתי להסביר למה אני בכלל צריך לצנזר דברים, או בגלל שאפשר להתלוצץ וכאילו, ולא לדבר סחור סחור. Mm-hmm. אז בוא נחזור לענייננו, לשידורנו ערוץ אחד, מנחה אחד, ואולי יותר מצופה אחד, אבל בעצם אז תוכל לספר לי, בעצם עברת קרבת דרך, בוא נגיד, או קברת דרך, או איך שלא קוראים לזה, לפני שבאמת כתבת ספר, אז מה עשית לפני זה בעבר אחר?
בעברי. האמת שלהגיד מה עשיתי לפני תחילת הספר זה פשוט לקחת את התקופה שהייתי חייל. כי הרעיונות הראשונים לספר התחילו ממש בצבא, בשמירות וכאלה. התחילו רעיונות ראשונים, כמובן אז לא אמרתי שאני אכתוב לעצמי ספר, סתם הייתי צריך להעביר את הזמן בקו שאסור היה בו טלפונים, וכמובן לא אסור באופן כללי להיות בטלפונים בשמירות, אבל באמת שאז לא היה לי עוד מה לעשות חוץ מלדמיין, חוץ מלחשוב, חוץ מלהסיק לעצמי את הראש. הטריגר לכתיבה של הספר הייתה כאשר הפסקתי לימודי חינוך באמצע, תואר בלימודי חינוך, והלכתי לעבוד שנה באבטחת טיולים. ובזמן הזה תרתי את הארץ לאורכה ולרוחבה, ופתאום הנופים בארץ התחילו להשתלב לי עם אותם מחשבות שמירה אז, של יצירת ממלכות ודמויות ושטויות, ופתאום הטיולים שלי התחילו לקבל חיים. התחלתי לזוהם פנקס קטן, התחלתי לתת רעיונות על אותם מקומות, התחלתי לשייך ממלכות שונות, נופים שונים, אסתטיקות שונות, ואז באמת התחיל העניין של הכתיבה. הכתיבה הייתה ארוכה, הרוב היה בתקופת אבטחת הטיולים. אבל כן, מדובר על היה בערך 5 שנים של עבודה, משהו כזה. כן, זה באמת עמל ועבודה מייגעת, ממש מורטת עצבים, כי אני יודע, אתה יודע, כל אחד יכול לדבר, כן, אני כותב את זה, אני כותב את את הטופ סלר הבא, אתה יודע, כאילו, סטימצקי, דחפו את הזה, את הספר שלי, 4 ב-100, אתה יודע, 5 פעמים. לחלוטין, לחלוטין. אבל בסופו של דבר אתה צריך, אתה יודע, להראות תוצאות בשטח, נפעם את תוצאה. ברור, ברור, ברור. ואני מנסה... סליחה, תמשיך. לא, לא, זה בסדר גמור. אני מנסה פשוט לכתוב גם איזה ספר, אתה יודע, אני תופס מעצמי איזה סופר רציני, שקול. מה, גם פנטזיה? אני באמת, כאילו, לא, משהו מעניין. משהו מעניין. זה נקרא ריאליזם קסום, הז'אנר הזה. ריאליזם קסום, אוקיי. אז... הבנתי, פנטזיה מאוד מאוד לייט, כמו שאני מכיר את זה, או מכיר שאני אומר. אם יצא לך, לא, לא, זה לא בדיוק פנטזיה, זה משהו שהוא עוסק בשאלות פילוסופיות, תיאורטיות, מטאפיזי כזה. אוקיי. מטאפיזי זה, כן. יצא לך לקרוא את בולגקוב, איך קוראים, האומן ומרגריטה. אוקיי. הבנתי את זה דוגמה לספר שהוא ריאליזם קסום, או whatever, או מטאפיזי. הבנתי. אוקיי, בסדר גמור. בהצלחה, קודם כל. כן, תודה. הפואנטה שלי הייתה שזה פשוט קשה, קשה, אני לא רוצה להשתמש בצרפתית פה, אבל קשה מאוד, קשה עד מאוד. אפילו לכתוב מילה, באמת כאילו, באמת מאוד, מאוד קשה, כי אתה מרגיש כאילו, ספר איך, אולי אתה תספר לי, אתה צריך לספר לי, איך הייתה חוויית הכתיבה בשבילך, איך תפסת אותה? וואו, חוויית הכתיבה, אני אגיד לך את זה ככה, אני כותב בערך מגיל 3, או 4. וואו. כאילו, אני התחלתי לכתוב מוקדם, אז כשלא הייתי כותב, הייתי כותב בציורים, קומיקסים וכאלה, והתחלתי לגבש רעיונות לספרים, בעיקר פנטזיה, ממש מגילאי 3, 4, 5. אבל אני הייתי נתקל, לא פעם, לא פעמיים ולא 10 פעמים, באותו מכשול שאתה כנראה תתקל בו בעתיד, ושאני מכיר לפחות 3 אנשים שנתקלים בו, ואני אכיר עוד 30 לפחות שיתקלו בו, לפחות אם אני עכשיו אזרוק אבן בתוך קבוצה של סופרים, ככל הנראה אני אפגע בראש במישהו שסובל מהבעיה הזאת. והבעיה הזאת היא הגישה של אני הולך להתיישב ולכתוב
ויהיה מה שיהיה, ההשראה תבוא. סליחה שאני קוטע אותך, כאילו, המציאו מילה היום, ממש למישהו שהוא פציפיסט כמוך, אז זה מישהו שהוא שלומן. אז פציפיזם זה שלומנות. וואה. האקדמיה ללשון באמת אישרה את זה באופן רשמי, שמו קושן רשמי על התרגום של פציפיזם. יפה, מעולה. מעולה. תדבר איתי במילואים על השלומנות שלי, במילואים שלי בחודש הבא. אבל באמת בואו נחזור רגע לשאלה הקודמת. שבאמת אנשים אומרים, אני אתחיל לכתוב, הם מתרגשים והלב פועם והם כותבים פרק אחד במחשב או במכונת הדפוס או בנייר, לא משנה איך הם כותבים את זה, כתבו את הפרק הראשון, כתבו את הפרק השני, ונעצרו, ומגיעים למעין סטיל הולד כזה, מעין מצב שאתה תפוס ואתה לא יודע לאן להתקדם ולמה. הטיפ הכי גדול שאני יכול לתת לך, ולכל מי שכותב ספר, לא להתחיל מהפרק הראשון, אלא ליצור שלד, ועל השלד הזה להוסיף שרירים, להוסיף גידים, להוסיף עצבים, להוסיף בשר. ורק בסוף בסוף, הרגע שאתה מתיישב על פרק ראשון, זה אחרי שאתה כבר יודע מה הולך לקרות מההתחלה עד הסוף. זה ישתנה עוד 1,000 פעמים, אבל לפחות שתדע מה הולך לקרות בהתחלה, באמצע, בסוף, בעדיפות שאתה תדע בערך מה קורה בכל פרק. ובאמת זה היה אחד העקרונות שליוו אותי בספר, שבפעם הראשונה החלטתי לכתוב משהו בדרך הנכונה, שזה באמת באמצעות כתיבת השלד, כתיבת ההתחלה, אמצע והסוף, ולא סתם הנה אירוע מגניב פה, הנה מלחמה כאן, ואז לרקום עליו אור וגידים, ואז להתחיל לכתוב אותם כפרקים ובשר בכלל. כן, אז מה אתה חושב שאתה באמת מנסה לייצר את הדמויות, עזוב את העולם? העולם כאילו הוא די, כאילו העולם עצמו הוא בסדר, הוא קשה לחשוב עליו, קשה להגות אותו, קשה לתכנן אותו, תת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 
להבות, בוא נגיד, ממש סוחפת, ורוב הסופרים הם די עצלנים, הם פשוט מייצרים דמויות שטחיות שסובבות את הדמות הראשית, שמעלות אותה מבחינת החשיבות שלה או ההשפעה שלה על הקורא. תראה, אני בחנות לא יודע, אין לי איזה תרופת קסם או איזה שרבית קסם שאני יכול להביא לאנשים ולהגיד, הנה, ככה יוצרים דמות טובה. אני חושב שדמות היא באמת טובה ברגע שהיא עושה בפעם הראשונה בספר משהו שאתה לא ציפית שהיא תעשה. כלומר, שכבר פיתחת אותה כל כך מבחינת הצדדים השונים שלה, שאתה כבר יודע שהיא לא אמורה להגיב כמו שתכננת בעצמך בתור הגיים מאסטר של הספר, אפשר להגיד, או בתור המנחה של הספר, אתה יודע שזה לא מהטבע שלה להגיב ככה. ואם הגעת למצב שאתה יצרת דמות כזאת, אתה יודע שיצרת לדעתי דמות טובה. זה בערך מה שיש לי להגיד על דמויות בספרים. כן, אתה יודע מה, יש לי פתיחה חמודה, כאילו, הראש שלי מייצר כל מיני, אני משתמש בשפה, אני כותב שירה, אני כותב סיפורים קצרים, טטטטטטטט. ואני מייצר בדיחות לפעמים, אתה יודע, יש לי משחקי לשון, אז אתה יודע, קוראים לחמוד, כאילו זה חמוד, אתה יודע, קוראים לגיים מאסטר, כאילו, מכונת Dungeons and Dragons, כאילו, בעברית, מורה מבוכים. זה נחמד. אוקיי, moving on, כמו שאומרים. אז בעצם, זה לא מספיק, אתה לא סתם המצאת כאילו עולם ודמויות, הדמויות האלו, העולם הזה משורשות, או מושאלות, או חלק, או מושפעות מתרבויות כאילו, הן קיימות כאילו, במציאות. נכון. אתה יכול להרחיב, כן. בוודאי.
אני חושב שמן הראוי באמת להתחיל ממה מורכב הספר, או איך באמת נראית האסתטיקה שלו. אז באמת במקרה הכינותי מראש את המפה של הספר, איפה היא נמצאת? שנייה. יאללה, בשרשר. רגע, ממש מוזר שהוא נותן לי... אוקיי. אוקיי, אני אפתח את זה ועכשיו כולם רואים. יפה. רואים? אני רואה, כן. מעולה. בעצם היבשת שבה מתרחש הסיפור, שבה מתרחש העולם של מכה גורל, כרגע בספר הראשון, מחולקת לשלוש. משמאל, במערב, יש לנו את ממלכת הצ'אי, שכמו שאמרת, הוא בעצם ברלוונטיות מלאה לשאלה, הם ממלכה של ציידים לקטים, שממלכה שבטית שמורכבת מהמון שבטים, של ציידים לקטים, והם מבוססים בצורה יחסית כבדה. הם מבוססים על תרבויות דרום ומרכז אמריקאיות, בעיקר האצטקים. הם באמונה שלהם, בשפה שלהם, בשמות שלהם, למשל הרבה שמות של ממלכת הצ'אי, הם נגזרים, נגזרות כלשהן משפת הנאוואץ', שזה באמת השפה שבה האצטקים משתמשים. יסלחו לי כל דוברי הנאוואץ' פה, אבל את הצדיק שלהם מאוד קשה לבטא כרגע. ובאמת הם גם מאמינים באל נחש גדול, שכמובן שולף את ההשראה שלו מקצלקואטל, וכן הלאה. יש לנו את קורדליה, שכשחושבים על פנטזיה, אז כנראה שמדמיינים אותם, אין ממלכה ימי ביניים אירופאית, מישורית ברובה, אפשר לראות במפה את הביסלי פיצה הזה שיש בין השם קורדליה ולבין מצודת היגיון, שאלה בעצם שטחים חקלאיים. יש לנו את ממלכת סמרגד, שהיא ממלכה שלא ממש מבוססת על עם או תרבות ספציפיים, היא שואבת המון השראה מתרבויות סלאביות, לצורך העניין סמרג בהרבה שפות סלאביות, זה אבן איזמרגד, וזהו, והם איכשהו מבוססים בצורה די לוס על העמים הסלאבים, אבל כמו שאתה רואה, או כמו שכבר דיברנו בעברנו בשיחת ההיכרות שלנו, אתה יודע שיש פה הרבה יותר המצאות חדשות מאשר שליפות מרפרנסים קיימים. אבל אלה בעיקרון התרבויות שאלה מתבססת הממלכה. היבשת שלי, סליחה. היבשת שלך? מה זה? זה היבשת של אבא שלך? אני ציירתי, זו היבשת שלי. נכון. וואו. באמת, כאילו, ממש... עשית כאילו בזה, במחשב או מה? לא, מצויר ביד ושרוש. וואו, מקסים. באמת זה נראה כמו, נראה כמו המזרח התיכון באמת, כאילו. אחרים אמרו לי שזה נראה כמו מפה של כל העולם. טוב, הם לא יודעים על מה הם מדברים. זה נראה כמו אפריקה, זה נראה כמו... איפה שכתוב הצוקים הגבוהים, זה נראה איפה שזה האזור המדיטרני. יכול להיות. ואז חצי האי הערב, כאילו בצד ימין, סמרגד. אני אוהב את זה שכל אדם, אני מאוד אוהב את זה שכל אדם לוקח את זה למקום אחר שהוא מכיר בעולם. זה אומר שכנראה שלא, אתה יודע, לא הייתה איזו העתקה מושלמת לעולם האמיתי, אחרת כולם היו מזהים. לא. אז אתה צריך עוד לשתף את המסך או... לא, אפשר להפציק את השיתוף. אז בעצם, נהיה, יופי, חזרנו בגודל טבעי, כמו שאומרים. אז בעצם בוא נדבר קצת על העלילה או העלילות המרכזיות, בוא נגיד, של הספר, ואיך העלילות המשניות בעצם משתזרות לתוך הפוקוס, לתוך העניין המרכזי או ההתרחשות המרכזית, כמו שאומרים.
בסדר גמור. אני חושב שאפשר להקריא את האחורה של הספר, לפחות את ההתחלה, כן, בלי כל ההשבצה לנטע נסגיד, בלה בלה בלה. כן, בלי הביקורות. בלי הביקורות. התחלתי שדי לכתוב סכמת... את הביקורת על הספר, אני מאוד מאוד רהוט. או, איזה כיף לי. ובכל מקרה, אני חושב שהעלילה המרכזית, אפשר לקרוא לזה, או מה שקורה, ההליך שקורה בעולם הזה של מוכי גורל, שקורה בספר, די מסוכם בצורה תמציתית ויחסית טובה לדעתי באחורה שלו. אז ברשותך אני אקריא. כוח טבע אימתני הופך במהרה לאיום קיומי וגורם למשבר ביבשת. מין פולש של חיות מפלצתיות והזנחה דיפלומטית מהמזרח, מכריחים את בני ממלכת הצ'אהי לצאת למלחמת חורמה נגד ממלכת קורדליה השכנה, כמו שראיתם במפה, הם שכנים. הישרדותם כאן בני אנוש תלויה במלחמה הזו. פה אני אעצור ואני כבר אעבור למילים שלי. אז באמת, מה שקורה בעצם זה דבר, בעצם העלילה עוקבת אחרי שלוש וחצי נקודות מבט מרכזיות, שהראשונה בהן מספרת על נער בממלכת הצ'אהי. ופה המקום קצת לדבר על הממלכה הזאת. בממלכת הצ'אהי, היום החשוב או היום הגדול שמתרחש אצלם, הוא טקס ההתבגרות שמתרחש פעם בשלוש שנים, לכל הנערים שמגיעים לפרקם בתקופה הזאת, גילה 15 עד 18 כאלה. במהלך הטקס הזה, כל הנערים שמגיעים לגיל הזה, מתחתנים בטקס רשמי עם המלכה של השבטים, עם המלכה של ממלכת הצ'אהי. כל הילדים, כל הנערים נאספים במשכן של המלכה, יש טקס גדול עם ארוחה גדולה ומהנה. ובאמת, ובאותו זמן בעצם כל הגברים, וזה בעצם מגיע למצוא שכל הגברים בממלכה נשואים למלכה. היא בעצם האישה הראשונה שלהם, עליה הם מגינים, עליה הם חולמים בלילה אפשר להגיד, ואחר כך, אחרי שהטקס נגמר, הם רשאים לשאת לעצמם אישה שנייה שתבוא בעדיפות שנייה למלכה. אז כן. אז אחת הדמויות שם... זה כמו במציאות, אתה יודע. שאתה כן. בעבודה, לא משנה, לא משנה. זה לא יפה. בסדר. אסור לדבר דברים אמיתיים, במיוחד לא ביוטיוב. התקנון של יוטיוב אוסר לדבר. זה לא משנה. במציאות. אז בסדר, אז נעצור כאן ונמשיך בעלילה עצמה. אז עוד, אז אחד הדמות הראשונה שבה אנחנו נתקל, שבה קורה יתקל, היא אדזיאת, אפשר פשוט אדזיאת או אדזיאטל או אדזי, השם שלו משתנה ומבוטא בצורה מוזרה הרבה פעמים, שהוא כזה נער לוחם בממלכת הצ'אהית, שהוא הוא נער מוערך בשבט, הוא לוחם מוערך, ורצה גורל, והוא וחבר שלו לכיתה מאוהבים ומנהלים רומן סודי, ומגיע טקס התבגרות שלו. ומה שקורה, כמו שכמובן מצופה, הוא נבחר להילחם ואני אסביר מיד במה. אחד החלקים בטקס, הטקס בעצם מורכב משתיים, הסעודה הגדולה והניסויים הרשמיים, ומה שנקרא טקס ההזדווגות, שבו כמו כל בעלי החיים הגדולים, לא משנה אם זה איילים או אם זה אריות, שני נערים, הלוחמים הטובים ביותר בשבט, נבחרים להילחם זה נגד זה עד מוות, והמנצח זוכה להביא ילד עם המלכה. המלכה היא בעצם מתחלפת בגילי פוריות מגיל ה-10 עד גיל ה-40, וכל שלוש שנים הם בעצם מביאים את הילד שיהיה הלוחם האולטימטיבי הבא בשבט. אז אותו אדזי מוצא את עצמו בקרב ההזדברות הזה, והוא מוצא את עצמו נלחם נגד המאהב שלו, נגד קנוק. הם נאלצים להילחם עד מוות, כמו שאמרתי, ואדזי לא עומד בזה. הוא במהלך הקרב פוצע את קנוק, והוא בורח מהממלכה. זה בעצם הפלוט פוינט הראשון שלנו. זה בעצם הדמות הראשונה שאנחנו פוגשים, וזה מה שקורה בהתחלה. הנקודת מבט הבאה שלנו רוקבת אחרי בחור בשם אזיל. אזיל הוא דייג עבדים,
כך נקרא המקצוע שלו. שמה הכוונה? הוא בעצם יש לו כנופיה של אנשים שרוכבים על ציפורי טרף עצומות בגודל ועצומות יותר בכוח שלהם, בכוח הפיזי שלהם, ותפקידם הוא לאסוף מכפרים, משטחים חקלאיים, מערים וכן הלאה, כמו לאסוף... הנשרים, סליחה שאני יוצר אותו, כמו הנשרים של גונדור ושר הטבעות. בדיוק, אבל עם אסתטיקה קצת שונה, לצורך העניין, אזיר רוכב על פרס מאוד גדול, אחרים רוכבים על... על קונדורים, אחרי הם עוכבים על רחמים וכן הלאה. קונדור, קונדור אתה באמת יכול לרחוב על, על, על הציפור הזאת. יפה, אז כזה רק תחשור. אני באמת גדולה, כן. אני יודע, אז כזה רק תחשור שיכול להרים בית ברגליים שלו. זה בעיקרון ציפורי הטרף ש... שאיתם אזיל עובד בכנופיה שלו. יש להם שיטה מיוחדת שהם עושים את זה, כשהחקלאים מסיימים את הדייש לקראת החורף וכן הלאה, מתאספים בבתים, מחכים לגשם, הם פורסים מתחת, הם הופכים את האדמה, פורסים ברזנטים, רשתות וכן הלאה, מסמנים את המקום שמהם אפשר להרים את הברזנטים האלה, ובקיץ כשמגיעים אנשים לקציר, הם פשוט אוספים את האנשים בעזרת ציפורי הטרף האלה, לוקחים אותם לנוגש העבדים המקומיים, מקבלים מלא 1,000 כסף והולכים לחגור. אז אותו אזיל מנהל כנופיית עבדים כזאת, כנופיית דייגים כזאת, ואנחנו עוקבים אחריו. ה-POV, נקודת המבט השלישית שלנו, קורית קצת אחרי שזיאת מצליח לברוח מממלכת הצ'הי. הוא מגיע בפעם השונה לממלכת קורדליה, ושם הוא מוצא שכירת חרב שיידית לחלוטין, שלא מוכנה בהתחלה לדבר על העבר שלה. קוראים לה גרטרוד, ו... היא עובדת בהרבה שנים בתור מעין מסל וומן כזאת, מי שהיא מעין שריר להשכרה, סייפית מאוד טובה, מתאבקת אפילו טובה יותר. הם נפגשים בדרכים ודרכים, וגרטרוד חוץ מהעבר האפורי שלה, היא מתכננת נקמה מאוד מאוד ספציפית באציל מדוכסות היגיון, שנמצאת במלכת קורדליה. והיא אחד מה-POV'ים החשובים בספר. ה-POV שהוא כזה חצי-חצי, הוא POV של המלכה, מה קורה מהצד של המלכה? כי הרי באמת בשורה התחתונה יש חיות טורפות מאוד בעייתיות, מעין מין פולה של חיות טורפות שנקראות למסו, שמשתלטות על ממלכת הצ'הי, ובעצם מה קורה בכיוון שלה? וה-POV האחרון החשוב שלנו? הם basically קנטאורים כאלה. הם מעין ספינקסים כאלה, מחרידים עם שיניים גדולות, לשון בחוץ, כנפיים גדולות, ומשהו ש... כנפיים, בדיוק. הסוס של אודין, יש לו 8 רגליים. כן. נקרא שלפניה, וזה עוד איזה מילה גרמנית. שלייפנר, כן, משהו כזה. שלפניה, יא. אז על המסו הם כאלה, כאילו... זהו, ספציפית כלם. חצי אייתולות, חצי חדי קרן עם 8 רגליים וכנפיים. אז זהו, אז על המסו שלי יותר מזכירים ספינקס, אבל נראה לי עוד נדבר על זה בהמשך. ורק נציין את נקודת המבט האחרונה, שמספרת על כהנת ספיר בממלכת סמרגד, הממלכה המזרחית. כהנות הספיר הן מתפקדות יותר כמדעניות שעוסקות באלכימיה, והכהנת הגדולה שמה נפטרת בסביבה די טובה. למועצה מגיעה כהנת ספיר, שהיא מעין פרודיג'י כזאת, בשם אנדרומדה. מכוננת. תודה רבה. בשביל, אתה יודע, אנחנו נלחמים למען תוהרה וזכותה של השפה העברית. אמת, אני אשתדל לדבר בעברית הצחה ביותר שאני יכול. ובכל מקרה, אנדרומדה נבחרת גם בעל כורחה להיות הכהנת הגדולה החדשה. וכדי שהדבר הזה יקרה, היא צריכה לצאת למסע עלייה לרגל, שזה העברית הצחה לפילגרימג', שנועה שבמהלכו, מה שנקרא מסע התגלות, היא צריכה להגיע למקום הגבוה ביותר ביבשת, שנמצא בסמרג, שנקרא הר ההתגלות, ושם לפי המסורת, לפני שכשהיא תוכתר לכהנת הגדולה, היא תקבל שם את הידע
הכי, את הידע האולטימטיבי בעולם, ידע על כל העולם, על כל מה שקרה ועל כל מה שיקרה. היא בהתחלה מסרבת והיא מאוד לא נהנית מהדבר הזה, עד שאומרים לה שבין הלוויה שלה למסע, יהיה אחי הגדול אוריון, שלפני, שהיה ביניהם ניתוק של במשך 50 שנה, כי אוריון הלך להיות מה שנקרא אביר זכוכית. אבירי זכוכית הם מעין לוחמים שהם אימת היבשת, יש להם מהירות על-טבעית, הם מסוג האנשים שתופסים חצים באוויר וזורקים אותם חזרה אל הקשתים שיורים עליהם. זה בא בתמורה לשפיות שלהם פחות או יותר, אבל על זה כבר לא נפרט. תראה, אני לא רוצה לקטוע אותך, אבל אני חושב על, היה פעם סרט כזה בשם רידיק, מדע בדיוני, אולי ראית אותו. ברור, עם משמו. זכוכית, עם וין דיזל. האמת שלא שלך משמרים. מזכירים לי את הניצים, את צבא הניצים של האימפריה, והם כאלו, אתה יודע, הם יכולים, הם כמו הפלאש, כאילו, אתה יודע, הגיבור על הפלאש, אז הם יכולים לעצור את הזמן כמעט בגלל המהירות שלהם, אז ככה הם יכולים להילחם. אז לא עד כדי כך מהירים, אבל... המשך כבודו. זהו בעיקרון, אלה כל ה-POV העיקריים שיש לי. כל נקודות המבט העיקריים. כן. אני תוכל לספר לי באמת כאילו, אילו זוויות בעצם ניסית, או איזה נושאים ניסית באמת להתפלמס איתם או להתפלפל עם סוגיות פילוסופיות, מהותניות, אפרופו אנגלית, עברית זכה. עברית מליצית, בוא נעבור לעברית מליצית. אז בעברית מליצית וב-250 תווים או פחות, בעצם... מה ניסית להשיג עם כל הלילה שכאילו בנית, איך בעצם בנית את העולם ושזרת את העלילות בצורה כזאת, כמו שאתה אומר, מנקודה A לנקודה B, מנקודה B לנקודה C וכן הלאה וכן הלאה. אז זהו, האמת שזו שאלה מעניינת, התקלת אותי. אני חושב ש... וואו, שברתי את הקופה, ריץ'מומטריקס. התקלת אותי לטובה, ואני אעמוד באתגר הזה, לפחות ב-6 מ-10 אני אעמוד ממנו. בציון 6 מ-10. תראה, בנוסף למסע... הצ'ייסר. הצלחתי להתהמר בצ'ייסר. ככה. חוץ מהמסע הפיזי שהדמויות עוברות, כי בסך הכל אנחנו ממש הולכים לחרוש את כל היבשת, מהצ'הי במערב, דרך קורדליה במרכז, לסמרג במזרח, במקביל עם אשורש בצפון, יש מסע מנטלי מאוד גדול של הדמויות. בעצם מה שמוביל את הדמויות שלנו מהבחינה הלילתית, הוא מסע התבגרות מאוד גדול, כל אחד בתחומו הוא. למשל, אדזיאת, הוא מתחיל בן אדם מאוד מפוחד, פחדן ופרנואיד מסיבות ברורות, כן? ממלכה שלמה רודפת אחריו. ולאט לאט הוא לומד להתגבר על עצמו, לומד לקבל את עצמו, לא בהכרח גם בעניין הרומנטי, כן? אני מניח שמי שישמע את זה יבין אולי בסאבטקסט שאולי מאוד קשה לו עם הנטייה, עם הנטייה המינית שלו, אבל לא, זה לא המצב, הוא יודע שככה הוא נולד וככה הוא ימות גם. אבל לא, זה הרבה העניין של לסמוך מחדש על אנשים, לסמוך מחדש על הטוב שבעולם, לדעת לאזור את האומץ של עצמו מחדש. בעצם התבגרות מנער לגבר. אזיל, לצורך העניין, ניקח כדוגמה אחרת, הוא מעין סיפור הפוך, הוא בן אדם שהוא מאוד שופוני, מאוד, מאוד חומרני, אדם שמאמין בהישרדות מעל הכל, זה גם מה שהוביל אותו למקצוע הזה. אני לא ספיילר יותר מדי על הספר, כן? אבל אני אגיד שזה מעין רידמפשן ארק, אוקיי? מעין המסע הבנתי כזה של מה טוב ומה רע בעולם, או
מתי, כמה רע, כמה רחוק אתה מוכן ללכת כדי להיות אדם טוב או להיות אדם רע. גרטרוד, זה סיפור שהוא, האמת שהוא פרפרזה לסיפור של שייקספיר, שעל זה אנחנו נדבר בהמשך כנראה, אבל אצלה זה הרבה העניין של השלמה עם עצמך ועם העבר שלך, זה בעצם ההתבגרות שלה, ואנדרומדה זה המסע להיות דמות סמכותית, זה בעצם המסע האישי שלה. וזהו, ואצל המלכה זה משהו בערך בטווח האפור של המוסר של אזיל, של כמה רחוק אתה תהיה מוכן ללכת כדי להציל את האהובים שלך. וכל הדמויות האלה בעצם עוברות מסע מנטלי מאוד מפרך, על 530 עמודים כמעט, ומשתנות לאורך הספר. רק לשמוע 530 עמודים, כאילו אני ממש בתור מהצד המתרס של מישהו שכותב זה, כאילו, וואו, זה מעורר לא קנאה, אבל אני הייתי אומר... מעורר פלצות. פלצות, לא, פלצות זה ממש מליצי. ביהוטים, ביהוטים. גם אני יכול. אני יודע, אני בטוח שאתה יכול, ואני לא מפקפק בך לרגע שאתה מסוגל להתמלץ פה. להתמלץ ולהזדחף בשפה העברית. אבל בעצם כאילו לשמוע רק 530 עמודים באמת, זה רק הספר הראשון, זה משהו ממש ברזולוציות של הארי פוטר, למשל, מבחינת ה... כן, כן, תשמע, בשורה התחתונה, אבל לפחות אפשר לתמכם בזה שהספר, לפחות כאילו הראשון וגם כל ספר הבא בסדרה, הוא עם סוף סגור. לצורך העניין אין איזה קליף הנגר שעכשיו, שהוא מעין תירוץ לזה שכתבתי 1,000 עמודים ועכשיו אני רוצה לחלק אותו. הספר הראשון נגמר, ומבחינתי בן אדם שקורא יוכל לעזוב את הספר בנקודה הזאת ופשוט ליהנות מהספר כספר עצמאי. אז העדפתי שיהיה... הלוחם של השבט הוא כאילו לכאורה מוכה הגורל, או שמישהו אחר? לא. אתה לא יכול לגלות. אופה, אתה ממש מנסה להתקיל אותי היום. עליתי עליך, כן, אתה לא יכול לגלות את הפרט הזה. וואו, אז אני אגלה לך את הסוד... לא, זה בסדר, אני אגלה לך את הסוד השמור ביותר. לא, לא, אני לא מספיידר, אני מבטיח. אני אגלה לך את הסוד השמור ביותר, שיש לי על הספר הזה. השם מוכה גורל הוא אקראי לחלוטין, זה פשוט נשמע לי מגניב. וואו. באמת הפתעת. אני חשבתי על שמות של השירים שלי, ממש בצקצקנות ודייקנות יתרה. ממש בתוך כדי הקבדה, אתה יודע. באמת, כאילו, השיקולים הם אינסופיים כשזה בא לבחירת כותרות. באמת אין סיפור. תראה, שם הספר עצמו, על ציפורים, עצים ואבנים, הוא כן שם חשוב. הוא, כן. זה מופיע גם כאחד המבואות בספר. הספר מכיל ציטוטים מספרים של הספר עצמו, מכתבים חשובים שרצו בממלכה וכן הלאה, מבואות מדהים, כאלה ואחרות. מדהים. אז זהו, על ציפורים, לא, עצים כאילו ואבנים. האימרז'ן, כאילו שאתה מכניס. אוי, תודה. זה כמעט, כמעט גמור. זה מדהים. תודה, אני אסמיק בסוף. אולי שיחקת, יצא לך לשחק ב-Elder Scrolls ודברים כאלו וזה. שיחקתי בסקיירים, כן. רק בסקיירים שיחקתי, ואת הרביעי ניסיתי וכבר אמרתי די, הגרפיקה נוראית. לא, לא. אני משליך את הקונסולה שלי מכל ה... משבע הקומות, כן. רגע, בסקיירים שיחקת? ברור. אז כן, אז מבואות כאלה, יש דברים חשובים על ההיסטוריה של העולם, וקלה בדברים כמו The Last Argonian Made. וקלה The Last Argonian Made, סליחה. לא, לא, זה בסדר גמור. גם אני באמת מבטא לפעמים, אתה יודע, המונחים שהם ממש קשים ללשון, כאילו, להגות אותם. אני מתרץ את זה בזה שאני מתרגש, כן? לא, לא, זה בסדר גמור. הכל בסדר. כזה אומר.
סתם, אני אזרוק לך עכשיו את הרשימה של הפסיכומטרי, סתם. אבל כאילו, מה הם בעצם האינטריגות בספר? מה הם, אתה יודע, הרגעים שאנחנו כבני אדם יכולים להזדהות איתם באיזשהו רמה יותר גבוהה או רמה יותר עמוקה? להזדהות עם הספר, האמת שלא היה לי משהו שחשבתי עליו מבחינת הזדהות. המסע הזה שאנשים עוברים, זה לא דבר שנוצר מאפס, כן? הדמויות הם לא אנשים שהם לחלוטין נוצרו מאפס, גם מבוססים על אנשים שאני מכיר בצורה מאוד לוס, כן? אבל אנשים שאני מכיר, שהכרתי בעברי, אנשים שהייתי רוצה לי, אנשים בכל אופי שהייתי רוצה לקחת לעצמי. אתה אומר, הדמיון הכי טוב הוא המציאות. לחלוטין, לחלוטין. בכולנו יש קצת אדזי, בכולנו יש קצת גרטרוד, בכולנו יש קצת אזיל, כל האנשים האלה הם שלוחות של האישיות שלנו, כולם אנשים, כל הדמויות הם אנשים שהייתי שמח לשבת איתם לבירה, כי אלה אנשים שהייתי רואה כאידיאל מסוים, גם עם הרעים, גם עם הווילנס, גם עם יש גם דמויות כמו קאטו שלא דיברתי עליו, ואני גם לא אדבר כי זה קצת לספיילר המון, אבל הוא פסיכופת סדיסט לחלוטין, ועדיין הייתי יושב איתו לבירה. נגיד שקאטו כמובן הוא זה רפרנס לקאטו הזקן הפילוסופי. כמובן, כמובן, כמובן לא מדובר על קאטו הזקן הרגיל, אלא דמות בספר בשם קאטו, שהיא רפרנס לאחת הממלכות, שהיא רפרנס שקיים באחת הממלכות, זה מעין איסטר אג שקיים. ובאמת... אתה מקבל אקסבוקס achievement אם אתה... משיג את זה. אם אתה מצליח להבין, אם אתה רוצה למצוא לפחות 3 איסטר אגס, אתה מקבל achievement. בדיוק. אז בעצם, איך אתה מרגיש עם הכתיבה? אתה מרגיש כאילו שהדמויות מדברות דרכך, או שהדמויות מתחילות לקבל רצונות משלהם, הדמויות מתחילות לדבר באיזה להג מסוים שאתה לא בהכרח התכוונת לתת להם? כמו שאמרתי לפני 3 שאלות, דמות טובה בעיניי דמות שמקבלת חיים של עצמה. בעצם כשאתה כותב את הדמות ואתה כבר מבין איך תגיב, היא כבר לא צריכה אותך, אפשר להגיד, אוקיי? וזה יכול להיות דברים מאוד קטנים כמו סצנה שאוספתי בנוגע לגרטרוד ואנדרומדה, שהתחילה מאיזה בעיית עריכה כלשהי, אחרי שאח שלי קרא את הטיוטה הראשונית, הרג אותי, ואני מודה לו על זה עד היום, כי הוא העלה את הספר מ-4 ל-10 לפחות. ובאמת אוספתי את ה-2-3 סצנות החשובות האלה, שאמרתי, טוב, ניתן פשוט לגרטרוד ואנדרומדה, שתי דמויות שדיברתי עליהן לפני זה, נציב אותם בתוך בר, ניתן להם אירוע מרכזי אחד, ונראה איך הם מגיבות בעצמן. וקלה בדמויות שלא היו אמורות בכלל להיות דמויות ראשיות, ופשוט קיבלו את ה... נדחפו לשם. לצורך העניין, קאטו, הדמות, לא הזקן, שדיברנו עליו עכשיו, הוא היה אמור להיות בסך הכל הפוגה קומית. קאטו והעוזר שלו, ברי, היו צריכים להיות הפוגה קומית. הם קיבלו מעמד של נבלים, של וילנס, לכל דבר. הם בעצם הנבלים הראשיים בארק של אזיל. זה הרבה בגלל שהם כל כך נהניתי מהם, והייתי צריך לתת להם איזו סיבה להמשיך להיות בעולם, ומה שנקרא, הם רצו בעצמם להיות בעולם. זה מאוד יומרני להגיד, הדמויות שלך קיבלו חיים של עצמם, כן? אבל אני לא מאמין בזה שזה יומרני. אני מאמין בזה שכשאתה יוצר עולם, שהמטרה של העולם הוא שהוא יתפקד, שהוא ינוע קדימה, שהוא יאיר לצדדים וינוע קדימה, שזה הטבע של הדמויות להגיב בקורלציה לעולם הזה. אז כן, זה הכל מתוך התת מודע שלי, אבל זה הכל מתוך מערכת מסועפת של למה הן יגיבו ככה, או איך הן מגיבות לאירועים האלה שאני ממתיר עליהן. אני חושב שאפשר באמת לתאר את זה בתור משחק מבוכים ודרקונים עם עצמי. אוקיי. נכון, לפחות הקטע של המבוכים, הדרקונים אולי...
לא, זה, מבוכים הם קטנים מדי, כאילו, בשביל דרקוני. אלא אם כן הם יכולים, אלא אם כן יורידו את החלק העליון, את הגג, והם יוכלו להראות. אם ראית את המבוך עם דייוויד בוי, הסרט משנות 80, לבירינט, אחד מהסרטים החדשים. כדאי לך, האמת כן. לא ראיתי, אבל אני ארשום אתה לעצמי, יודע. אני אוהב... אני אוהב דייוויד בוי ואני אוהב סרטים שנות ישנים, אז... כן, אני חולה על זה. זה זה שתיים כאילו משתיים. הקיץ', כן, זה הקיץ' והגלם של שנות ה-80, אתה יודע, בדיוק כמה אני... הקיץ' והגלם של דייוויד בוי מספיק לי. ברור, בפירוש. באמת, כאילו, אחד האנשים שבאמת אני... זלגה לי דימה בטעות טנטנה ממש, ששמעתי על... מעברו מהאינומה הזו. אז בעצם אתה מדבר על משהו נורא מעניין, מדבר על הדמויות, אבל יש שני, לטעמי לפחות, יש שני מודלים כאילו, של כתיבה, או שאתה בעצם כמו, איך אומרים, כמו איקרוס, אתה מנסה... אתה מנסה לכוון, אתה יודע, עד לפסגה, וברור שאתה תיכשל, אם אתה תנסה לכוון עד לפסגה, שניתן, שאפשרי, או אפילו אי אפשר להגיע אליה, מבחינה ספרותית, או מבחינת השפה, מבחינת הגבולות של השפה, או שיש את המודל של הפיגמליות, אתה בעצם יוצר יש מאין, ואתה יוצר לאט לאט ומתאהב ביצירה של עצמך, שזה כאילו הצד השני של המתרס. אז איפה אתה היית שם את עצמך במנעד הזה? כאילו, האם רצית לייצר עכשיו, אתה יודע, איזה, כמו שהשתמשת במילה הזאת, אפוס, או אפופיה, בעברית, בעברית מתלעזת, כמו שאומרים, או מלואזת, או שרצית באמת לכתוב ספר כיפי, שהוא מושקע, שהוא מעניין, שיש בו הרבה חלקים נעים, שהוא מתוכנן בהקפדה, וזה הכל. יפה. אז וואי, מאוד אהבתי את הגישות שנתת פה. אמנם אני מודה ומתוודה שלא קראתי את, לא קראתי את הסיפור פיגמליון המקורי, אבל כן קראתי כמובן את פיגמליון גברתי הנאווה המחודש, אז אני פחות או יותר מבין על מה אתה מדבר. אני חושב שאני יותר בכיוון של הגישה הזאת. אני לא חיפשתי ליצור ספר פנטזיה שישנה את פני המציאות. אני לא קורא פנטזיה גדול בכלל, אני מודה. אני לא קראתי אף ספר של סנדרסון, של ברנדון סנדרסון, לצורך העניין. קראתי מעט מאוד, קראתי את צר הטבעות. הוא עכשווי, הוא סופר עכשווי, סופר פנטזיה עכשווי, מאוד, מאוד נחשב. פרט ל-J.R.R. מרטין. אז הוא גם נחשב כאילו... שגם אותו לא קראתי דרך אגב. חבל, כן. אני יודע, אני יודע. אני קורא משחקי הכס. זה כיף, זה כיף מאוד, מאוד קליל, מאוד נחמד. אני יודע, עם הרבה דם. אבל באמת היצירה שלי הייתה, היא לא נועדה לשנות את פני הפנטזיה הקיימת, אלא היא נועדה לבנות משהו שרציתי ליהנות ממנו בעצמי. ובאמת הרפרנסים שלי, או הדברים, או המקומות ששאבתי, עם השראה, הם לא היו בהכרח ספרי פנטזיה, נכון, שאהבתי המון השראה מהוביט ומהכיתובים האחרים של טולקין, אבל לא רק מהם, לצורך העניין, אחד הספרים שהכי שאהבתי מהם השראה זה הרוזן ממונטה קריסטו. כן, שזה ממש מוזר להגיד את זה על ספר פנטזיה, כן? אבל זה באמת, אם נגיד מי שיקרא את הרוזן ממונטה קריסטו, וכנראה יבין מהר מאוד מי מהדמויות היא דומה לו מאוד. שאהבתי השראות ממיתולוגיות שונות, שאהבתי השראות, כמו שכבר הסברתי, מתרבויות מפולקלור מרכז אמריקאי, בדרום אמריקאי, שאהבתי השראה מהמיתולוגיה הבבלית, שאהבתי השראה אפילו ממחזות של שייקספיר לצורך העניין. כן, נדבר על זה עכשיו, יאללה, בוא נפתח את זה. יאללה. בעצם, למה השתמשת
וזה היה כאילו רק משהו רגע בבקשה. שרצית. כן, הכל בסדר. יופי, תגיד, שלום לך אדוני, אנחנו באמצע השיחה, אתה מפריע בדיוק. לשיחתנו בדיוק. המשכילה, השיחה שלנו מרעידה את אמות הסיפין, וואה. אז הם לא מאמינים. וואה. כל הזמן הזה אנשים פותחת את הדלת המנקה, מנסה לנעול אותי פה, מוודאת שאני עדיין חי, ואני פה יושב בכיתה הריקה שלי, ומרגיש כמו אסקופה נדרסת. יפה, יפה, יפה. יאללה, בוא נמשיך. אז בעצם למה בחרת בשמות משייקספיר? זה היה משהו שרצית כאילו להדהד ברקע, כאילו להגיד לקוראים, כן, אני מבין שאתם רוצים משהו כזה. שייקספיר הוא מאוד פופולרי בזמנו, גם היום אפילו בארץ הוא נורא פופולרי. שייקספיר, אפילו אנשים מאוד עם השכלה של גן חובה אפילו יכולים ברור. ליהנות משייקספיר ולהבין את שייקספיר. לא משנה. זה כל כך מדהים. אתה לא חייב להבין כאילו את השימוש בשפה, אפילו אם השפה היא ארכאית ועבד עליה כלח, כאילו, עדיין אתה מבין. אתה מבין את הפואנטה, האנושיות היא מקרינה. בוודאי, בוודאי, בוודאי. לצורך העניין, לעצור שנייה את הדיבור על הספר שלי, ואני אגיד שאחד המחזות שאני אולי הכי אוהב של שייקספיר זה אותלו, כי הוא פשוט מדבר על דברים שרלוונטיים היום ויהיו רלוונטיים גם עוד 100 שנה. וזה לא משנה, זה לא בהכרח העניין של ה-PC האמריקאי שרצו להפיל את האדם השחור, אלא זה העניין של הקנאה הזאת. זה מאוד רחוק ממה ששייקספיר התכוון, אבל בסדר. בוודאי, בוודאי, אני לא מתכוון שזה רלוונטי להיום, כי ספציפית אותלו היה שחור ויאגו היה מניאק, אלא זה על העניין של הוא היה סופר מגה מניאק, לא רק לחלוטין. זה יותר על הקנאה, על הרגש האנושי הבסיסי הזה של קנאה, והתירוץ העצמי הזה של האדם הזה מצליח ולא ראוי להצליח כי הוא שונה ממני. אז אני לחלוטין מסכים שיש לנו המון ללמוד משייקספיר. אם נרד רגע, נחזור שנייה למקרו, לספר עצמו, לספר שלי, אני אהרוס לך ואני אגיד שזה, אין איזה אלגוריה מטורפת למחזות של שייקספיר, אלא זה סוג של איסטר אג, שכל השמות לצורך העניין בקורדליה, הם שמות של מחזות, שדמויות ממחזות של שייקספיר. לצורך העניין גרטרוד, מי שכבר זיהה, יודע שמגיע מהמלט. יש לנו את קאטו, שכמובן, קאטו שהוא לא האמיתי, אלא קאטו הדמות, שמופיע במחזה יוליוס קיסר. יש לנו את הדוקס איגיון, את הדוקס איגיון ואת העוזר שלו אנג'לו, שתיהם מקומדיה של טעויות. וקורדליה, אם אני לא טועה, היא ביתו של המלך ליר, נראה לי. אמת, טוב. כן, לא ידעתי, אני חשבתי אם זכרתי נכון או לא, כן. אז יפה. עכשיו, הדבר היחיד שהוא, וכל הדבר הזה קורה, הדת של בני קורדליה, הם בעצם מאמינים במה שנקרא הרשם הגדול, שזה מעין ישות אומניטיבית כזאת. זה מצחיק. זה מצחיק בגלל שהשם של הפודקאסט שלי הוא פודקאסט החרטום. חרטום זה רשם. והאל המצרי, הוא נקרא, החרטום הרשם נקרא תחות. אז זה מצחיק שאנחנו עושים את סוגרים את המעגל הזה. לחלוטין. אז באמת אני יכול להגיד שאין באמת, אין איזו התייחסות מרכזית לשייקספיר למעט הדת שמאמינה ברשם הגדול שבעצם חלק מרכזי באמונה שלהם, אמונה שלהם יחסית חילונית, אין להם מקדשים וכאלה בקורדליה, הם מאמינים שכל אדם בעצם מופיע במחזה שמימי מאוד גדול, והנקודת הלידה שלו ונקודת המוות שלו וכל מה שקורה באמצע הם בעצם סקריפטד, הם מתוסרטים. אז על זה בעצם אני נשען, כן, על זה אני נשען בחלק של שייקספיר, ועוד היסטורי קטן זה שהסיפור של גרטרוד הוא מבוסס בצורה מאוד רופפת, אבל קיימת לסיפור של המלט.
אבל זה רופף באותה צורה שמלך האריות מבוסס על האמלט לצורך העניין. כן, זה מצחיק כי אומרים שיש איזו היסטוריה מאוד ארוכה על הסיפור של המלט, למה זה... הסיפור של המלט, הסטריאוטיפ, אוקיי? לא הסיפור עצמו. הסטריאוטיפ, ה-underlying message, הוא דומה לסיפור של אל סט, אל הגיהנום ואחיו הורס, אל השמש, אל הלילה ואל היום. אז כל העניין הזה של מי זה באמת אבא שלי, מי זה זה הרוח הרפאים שצדה אותו ביום, זה מחכה את המיתולוגיה, את סיפור המיתולוגיה של המלחמה בין החושך לאור, בין סט הגיוני? להורוס. הגיוני, ואני אגיד לך ככה, לדעתי, אני לא מאמין אפילו ששייקספיר הכיר את הדברים האלה, אוקיי? כלומר, יש אגדות על מי היה שייקספיר, יש את זה ככל הנראה, אבל עכשיו, אבל כשאנחנו בעצם נחשוב על זה, אנחנו נראה שבאמת כל הסיפורים האלה מכילים מוטיבים דומים מאוד, כי שוב, כולם עוסקים ברגש אנושי. שייקספיר עסק ברגשות אנושיים, כמו שהמצרים במיתולוגיות שלהם התעסקו ברגשות אנושיים, וזה ימשיך עד ימינו, כן? אבל יש אחד שחי אולי 40 שנה אחרי שייקספיר, הוא היה סופר דגול לא פחות, ואני בטוח שאתה מכיר אותו, קוראים לו ג'ון מילטון, והוא כתב את גן העדן האבוד. והוא ידע על המיתולוגיות המצריות, שזה מאוד מוזר, כי לא היה דבר כזה, ארכיאולוגיה, והאוריינטליזם גם לא הומצא, הקולוניאליזם היה עדיין בחיתוליו, אבל אתה יודע, מתחיל להתפוס. אולי עשה איזה טיול אחרי צבא ליד אדונימוס. איך הוא ידע על המיתוס של אוסיריס? איך הוא ידע את זה? שאוסיריס מת וחותרים את הגופה שלו, מבטרים אותה לחלקים, ומהחלקים האלה, אתה יודע. החיים נענקים לבני האדם כמתנו. כן. או מוענקים. מעניין, אבל אני מודה שאני לא היסטוריון ואין לי מושג איך לענות על זה, או לא, אין לי לא, מושג איך להשתתף לא בדיון הזה. לא נורא, לא ביקשתי ממך להיות היסטוריון, ביקשתי ממך להיות סדקי. במקרה הזה, להיות סדקי שכתב ספר. אוקיי, אז יש לך עוד הערות לגבי הספר, איפה ניתן להשיג אותו, עוד דברים מעניינים שאנחנו צריכים לדעת. אני אשתדל לא להיות פרסומי מדי, את הדיגיטלי אפשר להשיג כרגע בכל הדיגיטלים שאתם מכירים, עבריית, אינדי בוק וכן הלאה, את הפיזי אפשר כרגע לקנות בחנות ההוצאה של אופיר ביקורים, או דרכי, תדברו עם גיא והוא בשמחה, ככל הנראה יקשר בינינו, יהיה הדילר שלנו, ובקרוב בקרוב בעזרת השם מגיע לסטימצקי, וזהו בעיקרון על הספר, אבל מי שרוצה כמובן, אני בפייסבוק, יש עמוד לספר בפייסבוק, באינסטגרם, יכול לקרוא עליו עוד, לשמוע עליו עוד, וזהו, זה בעיקרון מה שיש לי להגיד מהבחינה שלי. כן, אני רואה שהרבה אנשים מתחילים להוציא עם אופיר, אפילו אנשים די, בוא נגיד, חשובים בסצנה הספרותית. יש איזה שיפט כזה, כאילו, איתי. כן. כן, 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 כי תשמע, אנשים, כשיש לך יותר מדי עצה, פחות מדי ביקוש, אנשים מבינים שהעסק כבר לא רווחי, מתייחסים לזה כתחביב, אני גם לא רואה את עצמי מתעשר מזה, כן, גם אם יום אחד אני אמכור את הזכויות שלי ב-20 שפות בעולם, אני לא רואה את עצמי מתעשר מזה, אבל זו לא המטרה לשמוע אצלי ספר. זה פורמט, אתה יודע, אולי יקחו את הסדרה שלך לאמזון פריים, אני יודע, או משהו כזה. אני רוצה בית ביום. יש ישראלית אחת ש... יש איזה רוצה 18 פלוס אתה אומר, אבל מה רציתי להגיד? הייתה ישראלית אחת שהסדרה שלה נחטפה, נקרא Bone and Shadow, מכיר? בטח, צל ועצם, של לי ברדוגו, לא? כן, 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 כן. הם עשו את זה ממש טוב, את הסדרה, לפחות מבחינתי. אתה יודע, זה לא היה עכשיו תקציב
הוליוודי, אבל זה היה ממש כאילו סולידי מאוד. כן. אגב, דבר שיווקי אחרון, כי דיברנו כל כך הרבה על מוכי גורל, על ציפורים, עצים ואבנים, לא ראיתם אפילו את הכריכה, אז אם אתם רואים, מזהים דבר כזה, זה הספר, אז שווה לקנות. וזהו. זה שני נחשים שלוחתים אחד את השני, או מה זה אמור להיות? לא בדיוק, זה בעצם הפשטה של קצר קואט. קצר קואט. הנחש זה מעופף, נכון. בדיוק. אל האש, אם אני לא טועה. זה האל של הכל כזה אצל האצטק. כן. כן, קוואזי קואטר, כן. טוב, אני רוצה להודות, טוב, אולי אתה תשלח אותנו. מה זה? אולי אתה תשלח אותנו הביתה, כמו שאומרו. לשלוח אתכם הביתה? כן, תסיים את שידורנו. מה זה? סליחה. תסיים את שידורנו, אני יודע. אני רוצה לסיים בתודה, כן? אני רוצה בעיקר לסיים בתודה, אין לי מילות סיום על עצמי, אני דיברתי מספיק על עצמי, זה הכי הרבה שדיברתי על עצמי מאז הדייט הראשון שלי עם אשתי. אני רוצה להגיד תודה, אתה נותן לי הזדמנות שלא ציפיתי לקבל, כאילו, באמת, מכל הלב, אתה פנית אליי באופן אישי, פנית אליי באופן אישי, ואתה גרמת לי להרגיש כמו סלב, גרמת לי להרגיש בעננים, ובאמת רציתי להודות לך על זה. רציתי להודות לך על זה, רציתי באמת להודות לך שנתת לי את הבמה מול הצופים שלך, רציתי להודות גם לכם שאתם צופים בי כנראה ומכירים אותי בפעם הראשונה, כי אם אתם לא בקבוצות הספרים ברשתות החברתיות, ככל הנראה לא שמעתם עליי או על הספר שלי בכלל. אז באמת, תודה לכולם. יפה. שתי הדקות הראשונות שלך, אני להכיר אותך פעם ראשונה באמת, כאילו. נעמת לי בטירוף. עכשיו בעיתוי מושלם אתה מקוטע לי לחלוטין, תחזור על זה ותדבר בעיתיות. סליחה, אני לא יודע למה. כן, גם הגבלת שלי זה נקטע. וכנראה יש חיבור... בטח החיבור פה במכללה כבר לא זה. טוב, בקיצור. מהדקה שרצה לי לדבר איתך. האמת שכבר לא, החיבור מת לגמרי. אבל אתה יכול להגיד את המילות סיום ומקסימום לערוך אותם אחר כך לתוך הפודקאסט. תראה להם מה כבר. מה זה? בסדר, הכל מוקלט, אבל אתה כתבו המשפט. זהו, אתה כבר לא קוהרנטי בכלל. זאת אומרת, אוקיי. נהיה. אני אנסה אולי דרך הטלפון להתחבר, אתה שומע אותי? תכתוב לי אפילו בוואטסאפ אם אתה שומע אותי. שומע אותי? תודה. עכשיו אני רואה אותך יותר טוב. אתה על מיוט. תודה רבה. תודה רבה. מהרגע הראשון, מהדקה הראשונה ששמעתי אותך באמת מוציא את המילה הראשונה מפיך, ידעתי שאתה מפיק מרגליות, שאתה בן אדם יודע דבר. אתה בן תרבות ואתה לא נבחר מדעת. אתה above
זה באנגלית יש שם מילה, כאילו משפט יפהפה, אתה בטח מכיר את זה. נקרא above the frail. Above the או, frail. Yeah. או, יופי. תודה, תודה, בעיקר טוב, תודה. אז תודה רבה לך, ואנחנו נדבר בעזרת השם, או יאללה, בעזרת המפלצת. בטח. בעזרת, אתה, מה אמרת? פלצות? פלצות הספגטי זה. המעופפת? בעזרת מעוררי הפלצות הספגטי המופשים. בעזרת הפלצור, הפלצור המוזהב של דיאנה. או. נקשר גורלנו המוכה יחדיו. יאללה, בטח אני אראה את עצמי עכשיו בפודקאסט הזה, ואני אתבאס ממש על איך שאני נשמע ונראה, ואני אגיד, אוי, די, אני לא נראה ככה בחיים אמיתיים, אני יותר רזה, אני נשמע פחות צייצני, אבל בכל זאת, זה החוויה. לא נורא, כן, אני בטוח לא נראה יותר על זה בחיים האמיתיים. טוב, יאללה. יאללה, גיא.